בעזר השם אילכויס בין המצורים משיבוסו בתמוז עד ראש חוידש מנחם אוב. האמת, כשמתחילים ללמוד את ההלכות האלה, נראה לי שצריך להקדים את הגישה החסידית לזמן הזה. כמו שראינו אצל הרבה, שהדגש הוא תמיד בחיובי, בעשי טוב. כן, כידוע, מה שהרבה דיבר בכל השנים בתקופה הזו, שצריך ללמוד את אילכויס בייס, את העניוני האבוידה בביס המקדוש, מסכס תומיד, מסכס מידס, כיצא בו זה. ובחלטתי שאצל הרבה בפברנגן ישן, הרי בכלל הרבה דיבר הרבה על זה, והיה לו כוח יותר מכל אחר על הגאולה הקרויבו, כן? כידוע. אצל הרבה בפברנגן מעולם לא שערו בפברנגן אלי ציון והוראו, עודר על כן ציון במרטיבקה, כל מיני דברים כאלה. אצל הרבה שערו שיבון בביס המקדוש, אצל הרבה שערו, איך זה, ואלוקינו אוהבינו ישענו ויגולנו שייניס, אצל הרבה שערו בתקופה הזאת ציין במשפטי פודה, תמיד היה את הכיוון החיובי כמובן. הקופונים, אנחנו כעת בשיעור בניגלה, אז אנחנו לימד על פשחון אורך, מה שנפסק בשחון אורך ובפוסקים, מה שכתבו לאיסור, ליתר, מה מעיקר הדין, מה חומרה, מה מינק ומה מותר. אז ככה, בתקופה הזו של בין המצורים יש בעצם ארבע זמנים בהלכה. יש תקופה אחת שזה משיבוסו בתמוז עד ראש חוידש, תקופה שנייה זה מראש חוידש מנחם אוב, תקופה שלישית זה שבוע שחל בוי, והרביעי זה תשבו בעצמו. אז אנחנו היום נלמד על מה שנגיע עד ראש חוידש. אז ככה. יש דברים שלפי המחבר מותר בימים האלה בכלל, והרמו מחמיר, כמו למשל ניסויים, ריקודים, תזמורת, שלפי המחבר זה מותר עד ראש חוידש. תספורת מותר לפי המחבר עד שבוע שחל בוי. והרמו מחמיר דברים בימים האלה. אז על זה נדבר על זה בהמשך בעזר השם. קודם נתחיל עם מה שאסור לכולם. אז מה שכתוב בשולחן ערוך בסוף תוף קופנון א', ששחיונו זה אסור כל בין המצורים, ככה המחבר כותב, זה לכולם. אבל לפני זה אני רוצה אולי להקדים, הלכה מעניינת שאולי לא כולם מכירים את זה, זה משהו מעניין, בסוף הסימן, בסעיף האחרון. אז כתוב בסעיף יותחס, צורך להיזור מי"ז בתמוז עד תשע באוב, שלו ילך יחידי מ-4 שועס עד 9 שועס. ולו יעקו התלמידים, אולי ולו יעקו התלמידים כן מוכר לציבור, שהיינו ילדים, כן, שמו לרבה, למלמד בחדר את הסעיף הזה, שכתוב ליעקו התלמידים יומים מוהים, ואז בזמינים שלנו עוד היה את ה... היו מקבלים. אז הרבה עשה... חקיר יהודרי שמי זה שהניח את השולחן אורך הזה, וכמובן שהוא קיבל מנחת הפועם. על קופונים, אז לפני שכתוב ליעקו התלמידים, כתוב שצריך להיזוהר משיבוסו בתעמוד, את ישוב של הולך יחידי, מ-4 שועס ל-9 שועס. ועל רבי מוסיף של הולך בין חמו לצל. דהיינו שלא ילך או בחמו או בצל, אבל לא בין חמו לצל. זה הלכה לא כל כך מוכרת, אז בהתחלה בדקתי מה קרה. אז ראיתי באמת שהאבו צ'אצ'ר ועוד, אומרים שההלכה הזאת זה רק מחוץ לעיר. אחד שהולך יחידי מחוץ לעיר, אז על זה נאמר שלא ללכת בתקופה, בשלוש שבועות, לא ללכת יחידי. כמו שהשולחן ערוך אומר, משום שבוהם כתב מרירי שואלת. לא יודע מה זה דברים שלא כל כך נעימים כנראה, קצת מסוכן. אז בתקופה הזאת, ללך יחידי מ-4 שועס עד 9 שועס. יש פה כמה, בוא נגיד לפי הדעה שזה מי. מסוף 4 עד ראש 9 עד ראש השוע 9, אז זה בעצם, לפי אנחנו עכשיו בשעון קיץ, אז זה מ-11 עד 3, או יותר נכון בארץ ישראל, זה מ-20-11 עד 20-3. שבזה, אחד שהולך מחוץ למוק עם מישהו, אז זה קצת סכנה בתקופה הזו, ללך יחידי, ללך בחמה לצייל, אבל כמו שאמרנו, כן, בצ'אט שבועות אומרים שזה רק מחוץ למוק עם מישהו. וגם שם, אם אחד שהוא משגיח קשרס, הוא צריך ללכת בגלל בשביל הצורך מצווה, ודאי שגם אין בעיה. הקופונים, אני רק התחלתי מהלכה, זה דבר שזה הלכה מעניינת שלא גם מכירים, וגם שרואים שבתקופה הזאת, כל השלוש השבועות, כמו שמחבו קורא לזה, כתב מרי רישוי לצפס. הזמנים האלה צריך יותר משני זהירות. הקופונים, בוא נעבור לאיחס שחיונו. אז המחבר אומר, סעיף י' זיין, טוב לזוהר מלואים השחיונו בין המצורים על פרי אוי מלבוש. אבל על פי דין הבן,
אוימר ולא יחמיץ, כן? אז כאילו, מה שאנחנו לא אומרים שחיונו, זה לתכנן שחיונו, על בגד, על פרי, כן, זה לא אומרים, אבל מחבר אומר, שחיונו שזה הגיע הזמן הזה שצריך, כמו שהמחבר מביא דוגמה של פדיון הבן, או מה שאנחנו יודעים, מה שאלתר רבי מביא בסיידו בגד סננים, כשנולד בת, אם אחד נולד להם בת בתקופה הזו, אפילו שהיה בתשעת הימים, אפילו בתשבו בעצמו, אחד שנולד להם בת עושים שחיונו. אז מה שהשולחן ערוך מדבר זה לא בדברים האלה, על מצווה מדבר, אחד שיש לה פרי, מלבוש, לא מברכים שחיונו בתקופה הזו. אז האמת היא ש... איך קוראים לו? המשנה ברורה בעצם יותר מקל בזה, בשים צפקון צדיק חס, הוא מביא שהטז והגרום מפקפקים, ולכן הוא מסיק שם שבשבס, שבין המצורים כן מותר, אבל אנחנו יודעים מה שכתוב עם מוגן אברום, מוגן אברום, צפקות מבייז, שהוא מביא מכיסווי האריזל, שאפילו בשבס עושו, כן, לא כמו שהמשנה ברורה פוסק, רק שבין המצורים, אפילו בשבוסת שבין המצורים, לא מברכים שחיונו. וכידוע, כן, שזה ההבדל, שאמרנו, כבר דיברנו על זה בעבר, אולי במי ספירה סוימה, שכתוב בסעיף המנוגים, ביום יום, שבמי ספירה סוימה, בשבוסים של ספירה סוימה, בלאג בוימר, כן מברכים שחיונו. אבל בין המצורים, גם בשבוס שבין המצורים, לא מברכים שחיונו. אז גם פה, זה לא בלגלל אביילוס, זה לא קשור ליחס אביילס, כי הרי אבל מברך שחיונו. יש... אבל יכול לברך שחיונו, כתוב בסימרי שחוב ג' אחד שכאונייה התייתם והוא קיבל ירושי מברך שחיונו. אם אחד לעלינו מייס האיש הוליד אותו, מברכים שחיונו על הילד. אז יש, אובל מברך שחיונו, פה לא זה הסיבה, רק כמו שהמוגן אברום אומר, ותאמו איסו, כן, בספקות מבייז, כיוון דהזמן ההוא זמן פורונוס. קצת מפחיד הלשון הזה, אבל זה מה שכתוב, דהזמן הזה הוא זמן פורונו יויס. אין לברך שחיונו לזמן הזה. כי לא מתאים, אתה מברך הקדוש ברוך הוא, זכיתי, כימונו והגיונו לזמן הזה, אז אין לברך שחיונו לזמן הזה על פירות ומלבושים, כן? זה ההלכה. ולכן, מה שנגיע למעשה, שזה רק קשור לביקס שחיונו. זה לא מצד השחונוך פה במוגן אברום, לא כתוב שזה קשור לשמחה משהו, כן? כמו אמרנו, זה לא קשור הרי זה לא קשור לאבילוס גם, כן? גם רובן אומר שחיונו. זה משהו מיוחד שלא מתאים להגיד שחיונו וכימונו והגיונו לזמן הזה. ולכן, אומר השארי תשובה פה. איפה השארי תשובה? סליחה רגע, נראה בפנים. לא, הוא בסעיף זיין, סליחה. הוא אומר, אבו למנוס לו עם התונת מבורך הטוי והמייטיב, מבורך מיד. כל הבעיה זה רק שחיונו, אבל הטוי והמייטיב כן מברכים. זאת אומרת, אין לי בעיה להגיד בבין המצורים הטוי והמייטיב. אין בעיה להגיד בבין המצורים הגויים לך. אחד עשה הסיבה שיש צריך להגיד הגויים לך, שגמלן לטוי, כן? הטוי והמייטיב גם. רק שחיונו לזמן הזה, זה מה שלא מתאים. ולכן, מה זה נגיע למעשה? שכל הדברים שאנחנו לא מברכים שחיונו. אז כמובן, על פיירס אנחנו מברכים שחיונו, אז אי אפשר, לא קונים ולא אוכלים את הפיירס שצריך שחיונו בזמן הזה. אבל זה נגיע, בנגיע לבגדים. יש הרבה שנוהגים מכל, לא חשוב למה, מכל סיבה שהיא, הם לא מברכים שחיונו על בגדים. אז לכאורה, אין להם שום בעיה לחדש בגד בין המצורים. אני מדבר עד ראש חודש, כי מראש חודש יש בסיבות אחרות. שאסור לחבס, אסור לקנות, אז כן, אבל עד ראש חודש, אז כל הבעיה זה רק השחיונו לזמן הזה, אז לכאורה אין שום בעיה, ואפשר לחדש בגדים חדשים, אלה שנוהגים שלא מברכים שחיונו על בגד מכל סיבה שהיא. וזה פשטס הלוכה, רק שיש אליהו רבי, את המלאכת מביאים את זה, שהוא יש לו בעיה אחרת, הוא כותב שמשום שמחה יסיירה, לא ללבוש בגד חדש. טוב, זה חידוש של אליהו רבי, אבל פשטס, כמו שאמרנו, כמו שהמוגן אברום אומר שהבעיה זה רק השחיונו, אין בעיה להגיד הטוי והמייטיב, אז לכאורה אין בעיה, ובוא נגיד דוגמה, אחד שקונה רכב, כן, דוגמה, אנחנו לא מברכים שחיונו על כלים, אבל הוא יוצא על פי, על דרבי בסיידו כותב שלא מברכים שחיונו על כלים, אבל בוא נגיד, על פי שחונו, כן, אחד שקנה דוגמה, אחד שקנה רכב, אם הוא אין לו אישה וילדים, הוא בחור, הוא צריך לברך שחיונו, אסור לו לקנות רכב בבין המצורים. אם יש לו אישה וילדים, והוא צריך לברך הטוי והמייטיב, אז הוא כן יכול לקנות, כי זה מה שעכשיו אמרנו, שכל הבעיה זה רק שחיונו לזמן הזה, אין בעיה להגיד הטוי והמייטיב כאילו זה, כל הבעיה זה רק המוחדים, הקופונים בוא נחזור לענייננו,
שאיפה שלא מברכים שחיינו, אז אין שום הגבלה. והאמת היא שככה פסק גם המשנה ברורה בסעיף קוטן ממי. ובגודם שאין חשוב שאין צריך לברך עליו שחיינו, מותר לקנוע איזה מול אלוב שם משהו עושה בטעם, ומזעד ראש חוידש. והוא מביא בשער הציון ממחס, תהלי רבי שהזכרנו קודם שהוא מחמיר, הוא מביא בשער הציון ממחס, שלפי מוגן עבור מותר, ובלי רבי בשם אלבוש יונת ומצד לאחנו שם שישים חוק גדול לו, באמס אין יודע טעם אלי רבי, בגימור לא נזכר, כי אם שנכנס אוב ממעטים בשמחה, ולא יקוידם, פה אין בעיה של שצריך ששמחו יסייר, אז באמת השער הציון חולק, אז הקופונים, מעיקר הדין, ודאי, שאלה שלא מברכים שחיונו יכולים לחדש, כמובן שיש תהלי רבי, למי חשמי בוי, אבל מי קרדין זה מותר. עכשיו זה גם נגיע בנגיע ללקנות. לקנות בגדים, לקנות דברים מחדשים. רוצה לחדש את זה אחרי איתי שבו, אבל יש לו עכשיו זמן, עכשיו זה בין הזמנים, כל סיבה שהיא רוצים לקנות, האם יש הגבלה? אז האמת היא שהרי יש, מתי מברכים שחיונו על בגד, האם בקנייה או בלבישה, אז בשולחן ערוך כתוב, גם בסיידה כתוב שבקנייה, ומה זה? מה שנוהגים, יש אלה שנוהגים, שנוהגים שמברכים שחיינו על בגד, מברכים בלבישה, לא בקנייה, ככה מנה גם במציאס. כמו שכתוב בלוח, לא כמו שכתוב בסעידה. או בגלל, יש כאלה מסבירים את זה, בגלל שלפעמים צריך לתקן את הבגד, או מכל סיבה שהיא, ככה נוהגים. וככה באמת כותבים, ראיתי כמה וכמה אחרונים, גם... הכף החיים בו הספיחס כותב שאפשר לקנות בגדים אין שום הגבלה. הליך השלמי בין המצורים, מביאים רב שלמי זלמי שאפשר לקנות, מבייס לוי בשם הרב אוזנר, שאין הגבלה בנגיע ללקנות בגדים או דברים בבין המצורים עד ראש חוידש. עכשיו בנגיע, זה הכל בנגיע לבגד. בנגיע לכלים, אז שוב פעם גם כן, כן, הרי אמרנו מקודם שה... לכאורה, על פי שכונו, יש כשקונים דבר שלא יודע, מקרר, או כל דבר חשוב, צריך לעשות שחיונו, ואם יש ילדים, אתם המתי, אבל אל תראה, והוא כותב בסדר, בסדר בקזננים, בפרק י' א' או יסי, שאנחנו לא נוהגים לברך שחיונו על, על כלים חשובים, על כתכשיטים, כאילו זה בו זה. אז מילה שוב פעם, אין שום בעיה לקנות את כל הדברים האלה, לכאורה, כי כל הבעיה, זה כמו שאנחנו אומרים, זה רק השחיונו. אז שוב, יש לי הוראה שחושש לשמחי לסיירה, לכתחיל מי שראוי לחשוש אולי, אבל מעיקר הדין, כל הדברים האלה אין שום בעיה, כמו שאמרנו, שככה אומרים, ככה פוסקים, מה שאמרנו, שלום זלמן, הרב אוזנר, כף החיים, יו. עכשיו, בנגיע ל... וכמובן שרגע, ושוב, וכמובן שכל זה מדובר עד ראש חוידש, כן? מי ראש חוידש כמובן שזה הלכות אנחנו מדברים עכשיו, עד ראש חוידש, יו. עכשיו, בנגיע לאותו דבר, לעבור דירה, אז דבר שמנגיע להיכנס לדירה חדשה, אז על פי, קודם נתחיל עם ההלוכה, על פי שכון אורוך, אז המשניבוי כתוב שמברכים הטוי והמיתי, כשנכנסים לדירה אחת שיש לו אישה וילדים, ולכן אומרים כל מיני מלאקטים שאין בעיה להיכנס לדירה חדשה בין המצורים, כי הטוי והמיתי ומותר, כמו שאמרנו. אבל אל תרבה, בלוח בי כסננין, בפרק י' א' או סעיף את ז', כותב, שלא מברכים, בבית חדש, הטוב והמיטיב, רק שחיונו. כי העיקר הנועל הבעל הבית שעשה לו דבר המתקיים, זה לא קשור לאותו שמחה של האישה וילדים, ולכן לא מברכים הטוב והמיטיב בדירה חדשה, רק שחיונו. השחיונו ודאי שעשו בזמנים האלה. אז מילא לפי אלתר רבי על פי הלוך עשו להיכנס לדירה, עשו לו ברך שחיונו בזמן הזה. עכשיו יש בכלל, יש את העניין של, של לעבור דירה, שעל זה הרבי שלנו, כן, יש כמה וכמה מכתבים, צריך מאוד להיזהר בתקופה שמשנם בו, כמרי משנם מזלה, טועים ולברוך רוצים, אז יש כמה וכמה מכתבים מתי הזמנים הראויים לעבור דירה. אז בנגיע לבין המצורים, יש מכתבים רק על חוידש אוב. יש שתי מכתבים, זה נמצא בשוחה מנחם וחיליק ג' עמוד ומחס, מי שרוצה להסתכל שם כמה מכתבים שהרב אומר לך תחיל רק חוידש אלול, אם צריך אז רק אחרי 15 באוב. הוא לא מדבר על לפני ראש חיידש, לפני ראש חיידש לא מדבר ישירות, אז ראיתי מלאקטים חבדים שאומרים שהוא הדין, מי אמר שהוא הדין, הרי מי שרוצה בתם הזאת יש דברים שיותר קל, אבל הסיבה שכן, שבאמת לא לעבור דירה, זה כמו שיש מכתב נוסף, יש, אין את זה, זה נמצא בשוחה מנחם, בחיי לגבוב, עמוד ריש למתחס, מביאים בצילום כסב יד קוידש,
שבנגיע לספירה סוימר, הרב אומר שלא לעבור רק קודם חג הפסח, ואם צריך להכניס חלק מהדברים לפני פסח, הקופון, אפילו בספירה סוימר, הרב חשש שלא לעבור בזמן הזה דירה. אז ודאי שגם בין המצורים, מי שעושה בתמוז, לכתחילה, לא לעבור דירה, כי אנחנו רוצים לעבור בזמן טוב, שעה נמוק ומשעה נמאז לטויבה. אז זה בנגיע למעבר לדירה. וחוזה, כמובן שאין שום בעיה. לחפש דירה, לעשות חוזה על דירה, אפשר עכשיו, אפשר גם בתשעת הימים, אפילו שבוע שחל בו, אין בזה שום בעיה, יש גם חשש מקדמנו אחר. כן, אנחנו רק מדברים, להיכנס לדירה חדשה או לעבור דירה בפועל, זה לא בזמן הזה. נעבור הלאה בנוגע לתספוירס. בנוגע לתספורת, אז לפי המחבר, בעצם זה אסור רק בשבוע שחל בו. המחבר כתוב בסעיף י' בייז, בסעיף י' דלת. לפי המחבר, כל התספורת אסורה רק... רק משבוע שחל בו איתי שבו. אבל הרמו בסעיף ד' כותב, אבל תספוירס נויגים להחמיר מי שיבוסו בתמוז, כן? אנחנו הולכים מיד רמו, נויגים שמי שיבוסו בתמוז כבר לא מסתפרים. עכשיו, איך עוד התספוירס, האיסור, זה איך עוד איש ואיך עוד אישו, כמו שאומרים כל האחרוני והפרמגודי, המשבוע מביא את זה. זה אסור לכולם. ואפילו לקטנים, אז יש סעיף בשולחן ערוך, בסעיף י"ד, אסור לגדולים לספר לקטנים. כן, אסור לספר לקטנים. אז המשנה ברורה שם במקום, בסעיף קוד פי בייז מביא מחי אודום, שלצורך קטנים אפשר להקל עד שבוע שחל בוי. אבל אנחנו, לנו אין שום חילוק, כמו שכתב הרבה, שנשאר אותו ונגיע לאופשר הניש אפילו, כן? שזה לכאורה מצווה, גם כן הרבה כותב, לדחות אותו לאחר בין המצורים, רק לחכות לאסירי באוב אחר חצויס. ונגיע לאופשר הניש עצמו. אז כמובן שלא מספרים, לא גדולים ולא קטנים, לא אנושים ולא אנושים, לא מספרים בבין המצורים, מי שבוא סוף את העמוס כבר. רק מה שכן הגיע, בנגיע לנושים, אז יש את הפרימגודים. הפרימגודים כותב ש... במשבצו יסיוד ג' שהמשנבור גם מביא את זה שבצדויים מחוץ לצמוסה כמו שנקרא זה, זה מה, לצריך צניאס זה מותר. אנחנו כתב הפרימגודים. ובאמת זה לא דווקא כן מחוץ לצדויים, זה כל הדברים שקשור לצניאס או צריך מצווה כמובן שמותר. אז למה זה בוא נגיד ככה ונגיע לנושים. מה שקשור כמו שנקרא לזה לשם שומיים, אז זה מותר כל בינה מצורים, ואפילו ואפילו מראש חודש או בשבוע שחל בוי, עדי שבו גם כן מותר. מה שנוגע לצורך איפוי, או כיועץ בו זה לא. ויש עוד משהו בנגיע לזה, יש משהו מעניין, בשוכנוך בסעיף את בייז כתוב, המחבר אומר, תספוירס שבוע הזה, איך עוד רוי שוי, ואיך עוד כל סייר שבוי אוסו, כן? אז המחבר מפורש אומר, שגם בראש וכל סייר שבו, כל סייר שבכל הגוף אסור לספר. אבל כשלמזל מנהובך מחדש, וגם ראית את זה בבייס לוי בשם הרב אוזנר, שבנגיע לאנשים שמפריע להם או בריסים, בגבות, או בגוף וכל מיני מקומות, שזה לא במקומות של קיבוץ של סייר, זה לא אסור. מה שהמחבר מתכוון, איך עוד רואי שם, איך עוד כל סייר שבו, איזה מקום איפה שיש סייר, מקום של קיבוץ סייר, הדברים האלה זה מותר, גם שלא תסגנה, אז הדברים האלה הם עתירים. אז זה חידוש, יש כאלה שחולקים על הדבר הזה, כי המחבר אומר שכל סייר שבגוף אסור, אבל למה זה? כמובן, כמו שאמרנו, הרי לפי המחבר מותר בכלל עד שבוע שחל בוי, והם עתירים לגמרי, פשוט נדל מברב עוזר, אז ודאי שעד שבוע שחל בוי ודאי שאפשר להקל בדברים האלה בסייר. עכשיו נעבור בנוגע לתזמורת. אז האמת היא שכבר דיברנו על זה בעריכות בספירס אוימר, אז עכשיו נדבר על זה אולי יותר בתמציס. אז ככה, הלכה פה בבין המצורים, לפי המחבר, ניסויים, כן, חתונה וריקודים, תזמורת, הכל הולך יחד, לפי המחבר מותר הכל, עד ראש חודש, רק כמו שהוא כתב בסעיף בז, מראש חודש אסור להתחתן.
הרמו כותב, בנהגים לאחמה שאינו איזי, מי שיבורסו בתעמוז. אז מה הרמו כותב לאסור? שאנחנו נוהגים ניסויים לאסור מי שיבורסו בתעמוז כבר. הרמו מדבר על ניסויים. המוגן אברום כותב שאותו דבר גם כן, ריקודים, איפה המוגן אברום? המוגן אברום בספקות מיוד. עוז אולי עשת ריקודים במחוי לו, מי י' ז' בתעמוז ואילוך, כן, ואלי רבי מביא את זה, המשנבו המעתיק את זה, שאסור גם, לא רק חתונות, גם ריקודים ותזמוירס, גם ריקודים ומחוי לו יססור. וכמו שאמרנו אז, כמו שדברנו בספירה סוימר, שאלתר רבי עושה ריקודים ומחוי לויס אפילו בסעודס מצווה. כן, בנגיע לספירה סוימר, המשנה בורא שם פוסק בסימן תוף צדיק ג' שמותר ריקודים ומחוי לויס בסעודס מצווה, אחרי הגויים הוודאי. אבל אלתר רבי כותב שם בתוף צדיק ג' בסעיף הראשון שאסור, אפילו בסעודס מצווה אסור ריקודים ומחוי לויס. עכשיו אין פה אלתר רבי, פה הליכס בין המצורים. אבל אותו דבר, זה אותו מוגן אברום, שעושה ריקודים ומחוילויס. אז לכאורה, לפי אלתר רבי, כל שכן, אם בספירה סרועים הוא עושה, ודאי שבין המצורים, אפילו אם יש סעודת מצווה, אם יש למישהו בר מצווה בין המצורים, או שבוכס של חתונה שהיה לפני שיבורסו בתעמוז, או כל סעודת מצווה שיהיה, לפי אלתר רבי, אפילו בסעודת מצווה עשו ריקודים ומחוילויס. למה זה אני חושב שגם העולם, המשנבור שמקל בספירה סרועים, בסעודת מצווה, בין המצורים, נראה לי שיתקבל בעולם, שגם בסעודת מצווה לא עושים ריקודים ומחוילויס, אם אני אומר. כמובן יש כאלה שמקילים בזה, אבל לכל יראה, לפי אלתר רבי, כל שכן שאסור בבין המצורים. אז זה בנגיע לריקודים ומחוילס, ובאמת, אני באמת מאיר, כי מישהו שאמר שאל אותי, היה פברינגן עם רב זלמן עכשיו בירושלים בלשישי האחרון, אז בסוף הפברינגן היה ריקודים, כמובן שזה היה בגלל שזה היה אחרי משקה, וכמו שהיה בו חכרינו שם כמה פעמים, היה גם ריקוד, פשס על פיניגלה, אין ריקודים ומחוי לויס, גם לא בסעודס מצווה, כן? בשבס כמובן שמותר, כן, נחמן, זה פשוט, אולי לא אמרתי את זה, כן, גם שבוסם שבין המצורים שלא עושים שחיונו, מה שאמרנו מקודם, אבל ודאי שאין שום הקבלה, בשבס אין אביילס, אפשר לריקוד וצריך לריקוד ולשמוח, ואפילו למחות כפיים, כמו שהרבי אומר, אבל כן, אבל בשאר הימים, בימי סחרויל, אסור ריקודים ומחוי לויס בבין המצורים. אני לא ראיתי משהו שמתיר. סעודת מצווה, נכון. סעודת מצווה, יש כאלה שמתירים בסעודת מצווה. אז אולי נגיד שפברינגן זה סעודת מצווה, אבל בכל אופן זה לפי המשנה ברורה, לפי אלתר רבי נישתא דגלתיק. טוב, זה בנוגע לריקודים ומחוי לויס. בנוגע לכלי שיר, אז שוב, אני רוצה עכשיו רק לדבר על זה בקצרה. מי שרוצה לשמוע את כל האריכות, אז יכול לשמוע את השיעור שהיה בהלוכס הנהוגים, היום עם הלוכס של ימי ספירה סוימר. על קופונים, הכלי שיר זה ככה, המקור של הכלי שיר, הריקודים ומחוי לויס במוגן אברום. הפרמגודים אומר שגם כלי שיר, אחד שהפרנסה שלו, שהוא מתפרנס, שהולך לשיר עם כלי זמר אצל עין היהודי, אז שם הפרמגודים כותב שמותר. כן, אז רואים ש אצל העין היהודי מותר, שם זה הפרנסה שלו, אבל אצל היהודים, למה הוא הולך לגויים? כי אצל היהודים אסור עכשיו, כן? אז זה המקור הראשון כבר שכלי זמר אסור. וככה באמת, כן, התקבל כל עם ישראל שכלי זמר אסור. עכשיו יש שלב נוסף שזה השירה המוקלטת, כמו שנקרא היום ההקלטות שיש לנו, הטייפים, הדיסקים, הנגנים וכולי. אז הדברים הללו, גם כן העולם קיבל לאיסור, ובעצם אמרנו כבר אז שטוב קופסא מח כתוב של חוירה, כל השנה זה אסור מצד זיך לחום. אז זה אמרנו שיש כמה שלא למדו שהרבוזנר למד שלו אולי שהאיסור כל השנה. הרבוזנר בכלל מחמיר בכל העניין של התזמורת, אפילו עכשיו מפרסמים בשמו שאפילו ווקלי אסור זה. אולי אני חושב, אולי הרבוזנר זה קשור, יש סיפור ש אמא שלו היה לה ניסיון, הייתה בקירה בנגינה, ואחד מהצדיקים מבטיח לה שיהיה לה בן צדיק. טוב, לא יודע מה זה. בכל אופן, הרבוזנר מאוד החמיר אפילו כל השנה, אבל למעשה כבר אמרנו שכל השנה התקבל, כמו שהפויסקים אחרים אומרים, שכל האיסור זה רק על היין ורק בסעודה, וכל השנה מתיר, כל העולם מתיר, ולא להחמיר, לא, אין צורך להחמיר בדבר הזה. ונגיע לבין המצורים, אז התקבל בעולם, כמו שפסקו המחסיד צחוק, רמי שפיינשטיין,
הרב אוזנר, הרב עובדיה, שהם מסרים גם שירה מוקלטת, ואחד ש... אחד שאולי שיש סיבה מיוחדת שיעשה שיילס רב, אולי אפשר להקל. גם אלה שהתירו להם צריכים לדעת מה שכבר אמרנו אז, שיש את ההלכה נוספת, שמוקוים, שנוהגו אחרים, איסור, אי התורה שיילעתו בפניהם. ולכן גם אם התירו לך, אתה צריך לשמוע את זה רק עם אוזניות או ברכב, אז שיהיה חלונות סגורים, ולא לשמוע את זה בחוץ, כי אי התורה שיילעתו בפניהם כמובן. עכשיו, זה נכון בנגיע ל... זה נכון בנגיע לשירה המוקלטת. זה גם, גם בזה, אז שוב, אני רוצה להגיד זאת בקצרה גם עכשיו, שיש, אמרנו אז, שיש שיחה וליקוטי שיחס בחלק למדזיין, ועמוד 122-23, הרי מדבר שם בנגיע להשלמת תהלוכס לגבוהימר, אחרי, בימים שאחרי לגבוהימר, שזה ימי ספירה סוימר, אז הרי הוא אומר שיעשו את זה בו איפמה מוטר, נכון שזה ילדים, אז לא, הרבי לא, לא רוצה להתיר בגלל שזה ילדים, הרבי רוצה לה, הרבי מתיר, הרבי אומר שזה יהיה באופן המוטר, שיעשו סעודס מצווה, יעשו סיים, ואז יהיה גם סעודס מצווה, ואז יהיה מותר גם, ואז הרבי יתיר. אז שוב, כמו שאמרנו, אז זה דווקא בימים שהכי לגבוהים, שמעיקר הדין זה בכלל כבר הסתיים, ה-33 עמים, ורק מחמירים גם על ה-30 מהגבולה. אז זה הרבי יתיר בצירוף סעודס מצווה, בצירוף רבר לוי נבין שזה מדובר שם על שירה מוקלטת, כמו שכבר אמרנו אז. אז אולי גם בזה, אולי, הרי אמרנו שכל הניסויים וכל הריקודים והתזמויר זה אסור לפי, רק לפי הרמום משיבור סובת הרמוס, לפי המחבר זה מותר עד ראש חוידש. אז גם בזה עד ראש חוידש, אם יש סיבה מסוימת, אז אולי אפשר להקל יותר כשיהיה את הצירופים האלה. בכל אופן, אחד שיש לו שאלה, הוא חושב שהוא חריג שיעשה שיילס חוכם. רק מה שכן, מה שוודאי שאפשר להתיר בו רבים, זה מה שהפויסקים אחרים כבר כתבו, שאיפה שהכוונה זה לא נגינה, למשל איפה שאחד ש... כמטרה זה להרגיע התינוק, או אחד ש... אחד שאם לא אז הוא נמצא בדיכאון, או אחד שנמצא ברכב ויש חשש סכנה שירדם, או לצורך חוילה, כמובן בדברים האלה כתבו הפריסקים שמותר, וכמובן, כמו שאמרנו כבר, שזה רק אי התורה של להתיר לבורבים, אז כמובן שצריך להיות עם אוזניות וקייץ בזה. עכשיו, עוד משהו בנושא הזה, יש כל מיני ניגונים כאלה, איך קוראים לזה, שירה בהמתנה, או בפלאפונים, או חווי סביסייסט, כל מיני מצבים, או מכשירים של תינוק, דברים כאלה שיש כל מיני הקלטות, אז בזה ראיתי כמה אחרים שלא צריך להחמיר בדבר הזה, והגם שזה מנגן יפה, לא צריך לעבור לפלאפון למצב רטט או משהו כזה, ולמה? כי פה הכוונה היא לא, אין לי פה הכוונה בשביל הניגון. כמו שאולי הזכרתי את זה גם בספיר הסורים, אני אגיד את זה עוד פעם, יש הלכה בסימן בירדה, בסימן קוף ממבייז, בסעיף תזבוב, בנגיע ללכס עובד הסקיחובים, שאסור לשמוע כלי שיר של עובד הסקיחובים. אומר שם הרמו, שדובר שאינו מסכוון, מוטר. והשח שם שואל, מה חידו, שחמי זה גמרה מפורשת? אז אומר שאפילו שמדובר שם שזה קשור לעבד זורה, ויש לו אפשרות ללכת במקום אחר, או יש לו אפשרות לטום את האוזניים, לעצום את העיניים, כל הדברים כאלה, אין כזה חובה. אפילו שיש לו אפשרות ללכת במקום אחר, מוטר, בגלל שהוא לא מתכוון. אז נמי, לכל הדברים האלה שאמרנו, שלא מתכוון, אם זה בפלאפון, או שזה בכל מיני מרכזיות, או לילד קטן, שזה בשביל הילד, אז אין שום בעיה, כמו שאנחנו אומרים, וזה מותר. עכשיו, יש כאלה שהחמירו אפילו בשירה בפה, אפילו בשביל מזמן אורבך, אומר ששירה בפה, שירה שמחה, שירים שמחים, יש להימנע, זה חידוש, אבל מה שבטוח, ששירים של עבוד את השם, ושירים שמביאים ל... לאל וידוי כמובן שאין בזה בעיה. טוב, נעבור גם בנגיע שכמה וכמה שואלים בנגיע לטיולים. אז בנגיע או לים, בריכה וקריצה בו זה, אז צריך לדעת שעל פי הלוכה ודאי שזה מותר, וזה מותר לכולם, לא כמו שהיו כאלה שחילקו
אם אחד כבר היה בים בבריכה לפני בין המצורים, מותר להמשיך, אחד שלא היה, אסור לו להתחיל עם זה, אין לזה מקור, ככה רב שלמה זלמן אומר, ככה בשם הרב אוזנר, שאין לחשוש לדבר הזה, ומותר, על פי שולחן ערוך, מותר ללכת לבריכה, מותר ללכת לים, רק כמו שהתחלנו בהתחלה, הרי הזמנים האלה, כן, זה זמנים שצריך יותר להיזהר בהם, צריך יותר להיזהר מהסקונה, אז אותו דבר, גם בזה, בנגיע לטיולים, אז לא להיכנס למצב של סקונה. נכון שעזדי חמד כתב שלהחמיר, הוא אומר שתקנו, שלא הולכים לנאור או איזה קריצה בזה. למה זה? כל האחרונים ראיתי גם בשם שלמה זלמן, גם בשם הרב אוזנר, גם ראיתי מה שאתם רוצים בזמן נוגז, עוד הרבה אחרונים שלא נהגו את התקונה הזאת, וכן אפשר ללכת לבריכה לים. כמובן, לא להיכנס למצב של סכנה, לא להיכנס לים, לעומק הים, קריצה בזה, או בטיולים, לא ללכת למקומות אקס, לא ללכת למקומות סכנה. אבל איפה שלא קשור לסקונה, זה מותר. בנגיע לטיפולים רפואיים, אז גם כן, זה סתם מעניין שהמקור הראשון לזה, אני חושב, זה הרבה. לא ראיתי את זה בשם פויסקים קדומים. אלה שמלאקטים שיכולים להביא מרבה, מביאים את זה ממשר הלוח ומיני, קריצה בזה. אלה שלא מביאים את זה בשם בייס הלוי, בשם הרב אוזנר. בכל אופן זה מכתב של הרבי שנמצא בעקבות קודש בחלק חוב ד', זה גם נמצא בשוכר מנחם, חלק ג' עמוד מומחס, שהרבי אומר, בנגע לטיפול רפואי, בכל אופן לא בבין המצורי, איך הרבי כותב. אז זה מובן, כמו שאנחנו אומרים עכשיו, היות וזה מצב שזה לא, זה לא זמן מסוגל כל כך מצד המזל שלנו, אז יש להימנע, וכמובן שאנחנו נדברים על משהו שאפשר לדחות, אם מדובר על טיפול רפואי שנצרך, שלא סבל דיחוי, או שזה סכנה, ודאי שזה הזמן ולא ידחות את זה. כמובן, אפשר להגיד לפני ראש חודש, או לפני שבוע שחל בי, אבל כמובן כשמותר, כשצריך, לא דוחים. עכשיו, וזה הכל בנגיע לטיפול רפואי. סתם ששואלים בנגיע לבדיקות רפואיות, כמובן שאין שום בעיה ללכת לרופא להיבדק, או בנגיע לטיפולים פשוטים, טיפולי שיניים פשוטים, וכרית זה בזה. לא על זה מדובר. מדובר על משהו שזה יותר מורכב. טיפול רפואי, על זה הרב כותב, לא לעשות את זה בבין המצורים כשאפשר לדחות. עכשיו בנגיע לנסיעה, בנגיע לצאת, איך קוראים לזה, בנגיע טיסה וקייצה, זה כבר אמרנו מקודם שאין בעיה לעשות שום טיול, אבל יש בתופשין חופי, זה נמצא בסיכס קוידש, תופשין חופי, זה נמצא גם בשוח המנחם, בחיליקים לעמוד במטס, שאחד, הרי באומר שם הבורבים, שאחד שהיה אמור לנסוע, נראה לי, כתוב שם שזה התוועדות של י' בייס תמוז, והוא היה צריך לנסוע כעבור 10 ימים בחוף בייס תמוז, משהו כזה. אז הרב אמר שיתחיל להרוז את המזוודה לפני שבוע עשור בתמוז, לפני בין המצורים. הרב אומר שם עוד אפילו כמה תיכה לך, אפילו כמה מחטות, רק לעשות התחלה. וכמובן צריך לדעת, אגב, כן, שכשאורזים לנסיעה, אז יש עניין, כמו שהרב אומר, להתחיל עם הטלס התפיל, דבר ראשון לשים במזוודה, להתחיל עם מצווה. אחר כך אתה יכול להוציא את זה בחזרה, אתה צריך להשתמש בזה, עדיין אתה עוד לא נוסע, אבל להתחיל עם טלס תפיל, טוב, זה סוגריים על קולפונים. הרב אומר שיש עניין להתחיל להגן את המזוודה לפני שבוע עשור בתמוז, שאז כביכול כבר יצאתי לנסיעה לפני כן. אותו דבר מה שיש כאלה ששואלים על טיסות, כן, בפרט הבחורים שחוזרים לבתים ולא לומדים בארץ אחרת, או כל סיבה שהיא. אז גם כן, אין בעיה לטוס בין המצורים, אפילו בתשעת הימים. היום בזמננו זה לא סקונה, זה לא נחשב שנכנס לזה. כמו שאמרנו שבטיול ובים לא להיכנס למצב של סקונה, גם בזה מותר לטוס. גם שעושים הגוימל הזה עם הסיבות אחרות, כמו שכבר נראה לי שכבר דיברנו על זה בנגיע בגימל תמוז, שהמינק שמברכים הגוימל על טיסה, אפילו שהאחוזים זה הרבה הרבה יותר קטנים מאשר של נפגעים מאשר בכביש. הקופונים, שוב, אין בעיה לטוס, אבל למה זה כדאי, מה שהרבא אומר, שכדאי להכין משהו, הכנה להתחיל לפני בין המצורים. מי שעוד לא הכין והולך לטוס בתשעת הימים, שהכין לפני ראש חודש, כמובן זה מה שהרבא אמר בבורבים, בפברינגם, בי"ב תמוז תש"ח. יש מכתב נוסף שמובא, ש... הרבי כותב שמה שהכנות משמעותיות יהיו לפני כן. שם מדובר על אחד שנוסע בשבוע עשר בתמוז גופה. בשבוע עשר בתמוז גופה, אז הרבי אומר שכבר יהיה הכנות משמעותיות לנסיעה לפני שבוע עשר בתמוז. טוב, כנראה שיש לך לגבי זה, שזה הסיבה. אבל אחד שנוסע סתם בבין המצורים, אז הרבי אומר, הכנה קטנה.
להתחיל להרוס את המזוודה, אפילו רק כמה ממחטות, כדי להתחיל את העניין לפני בין המצורים. על קופונים, זה מה שנגיע עד ראש חודש, ובעזרת השם שכבר נזכה עוד השנה, באמת לגאולו שלמה בקורב ממש. בשורת טייבס, כל טוב.